בה ומבשלת. הוא יושב על השפה ומסתכל. בטלוויזיה יש משחק של כדורגל. הוא מבקש, היא מכינה לו כוס קפה. סיגריה מגהצת לו חולצה שהוא אוהב. היא מגלגלת על עצמה את הטבעת שהוא נתן לה, שנתנה לו את הלב. ולפעמים הוא מלטף אותה לרגע בטעות שאולי במכוון. היא מסתכלת על פניו והוא יפה לה כאילו לא פגעו בו סימני הזמן. מדליקה נרות שבת ומתפללת, הוא חוזר מבית הכנסת מחייך. נשים שנה הוא ההפך מלבד.